אני חושבת שהתשובה לשאלה הזאת היא בכמה, שוב, בכמה רמות. האינסטינקט הבסיסי זה להגיד, תהיו צדיקים, תהיו טובים, תחכו עד הנישואין. ובצד האמיתי, כאילו של הבן אדם שנאבק עם שמירת נגיעה, אני חושבת שזה לא מספק, כי כאילו כולנו בני אדם, כן? כולנו רוצים חיים של מגע, ובמיוחד אם יש לנו חבר או חברה. אז כאילו, אני חושבת שצריכים קצת לצלול לעומק יותר ולראות כמה שמירת נגיעה יכולה לתת לבן אדם. אני אדבר קצת מנקודת מבט של אישה או מי שהייתה בת לפני כן, אז אני לא יודעת בדיוק איך הדבר הזה מהחוויה של בנים, אבל אולי תשמעו את זה ככה, הבנים, כדי שתדעו אולי מה עשויה בת לחוות. ואני חושבת שהנושא של תקשורת היא נושא נורא נורא חשוב לשני בני עמים, אבל מאוד מאוד חשוב לאישה, להרגיש מובנת, להרגיש קרבה, להרגיש שהעולם הפיזי שלה מחובר עם כל רמות ההוויה שלה. וכשעוד לא מגיעים לרמת חיבור כזאת, באמת במסגרת של נישואין, אני חושבת שבסיכומו של עניין, החיבור הפיזי מרגיש סוג של רמייה לאישה בתוכה. סוג של משהו שיכול להיות יותר ולא. ומי ששומר נגיעה, אני חושבת, מצפה למשהו שיאחד את כל רמות ההוויה ביחד, ולא רק לדבר שבעצם עושה קצת שקר בנפשה. אני חושבת שגם סתם ברמה המאוד כלילה, בנים יכולים לצאת מזה יותר בקלות מאשר בנות, וממה שאני חווה מסביב, בסיכומו של עניין, הבנות שמצליחות לעמוד בזה ולשכנע את בן הזוג, מרגישות, לא יודעת, בטוחות, ושהן מפתחות רמת קשר ברמת התקשורת, ברמה מאוד עמוקה. אני חושבת שזה גם מפתח המון המון כבוד בין השניים. ואני בעיקר מעמידה את זה בקונטרה לעולם שלא שומר נגיעה. לעולם שלא שומר נגיעה, הגבולות מבולבלים, מחוקים. ואני לא מרחמת, אבל אני לא הייתי רוצה שילדים שלי ילכו למקום הזה. זאת אומרת, אני חסה. אולי הייתי אומרת, על אנשים שחיים בתוך המציאות הזאת. זה לא כדי להשפיל או להוריד, כי שוב, אני אומרת, אני חושבת שהדברים האלה מאוד חזקים, ובחיים הבוגרים הם עיקר ומאוד מוסיפים, אבל אני חושבת שבשלב שהקשר יכול להיות רק פיזי ומחוץ לכל הרמות המחוברות, אני חושבת שזה עושה עוול בסיכומו של עניין לשני בני הזוג.